ובכן, אנחנו נעמוד על הפיוט אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם, זועחים אף בלחשם, חמה עצרו בשבעם, טרם קראוך עניתם, יודעים לעתור ולרצות, כי אב ריחמת למענם, לא השבות פניהם ריקם, מרוב עווננו עבדנו, נאספו מנו בחטאינו, סעו המה למנוחות, עזבו אותנו להנחות, פסו גודרי גדר, צומתו משיבי חמה, קמים בפרץ עין, ראויים לרצותך אפסו, שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו, שבנו אליך בבושת פנינו, לשחררך אל בעת צרותינו. הפיוט הזה מופיע במחזורים רבים של כל העדות, והם מייחסים אותו לקדמונים, ויש אף לחכמי התלמוד. בסידור, מחזור אהולי יעקב, מאת יעקב יצחקי, הוא מביא ביאורים שהוא ליקט ואסף מסידורים שלא בנמצא כל כך, ונבאר כעת את הדברים. אנשי אמונה עבדו, כטעם הצדיק עבד, ואין איש שם על לב. אז הצדיקים האלה, אנשי האמונה, הם עבדו. הצדיק עבד, ואין איש שם על לב. וכתוב הצדיק באמונתו יחיה. אז מדברים מאנשים כאלה שהיו צדיקים, אנשי אמונה, שחיו על פי האמונה, לא האמינו ולא חיו על פי האמונה. כי העיקר האמונה הוא שלא להרהר. מה פירוש? להאמין, כולם מאמינים. אבל לא להרהר אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, חבל על דאבדין ולא משתכחין. חבל על אלה שעבדו האבות הקדושים והם לא נמצאים כבר, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, הם לא הרהרו אחר מידותיי. זה נקרא אנשי אמונה, אנשי אמונה כאלה צדיקים עבדו. באים בכוח מעשיהם. בסוף פרק היה קורא, כל העולם ניזונין בצדקה והם ניזונין בזרוע. וזה תלוי בזה. מה זה באים בכוח מעשיהם? רוב העולם ניזון בצדקה. לא מגיע לעולם לזון אותם, להאכיל אותם, להחיות אותם. רוב העולם, כל העולם ניזונין בצדקה. אבל הם הצדיקים האלה ניזונין בזרוע. פירושו של דבר שהם בזכויות שלהם הם ניזונין. כמו שכתוב, כדאי היא האמונה. וזהו גאלת בזרוע עמך. לרמוז את זה. ועל זה נאמר כגון רבי חנינה בן דוסה, שכל העולם ניזון בשביל חנינה בני. וזה מפני שחנינה בני די לו בקו חרובין. והוא אינו מהרהר. כל העולם ניזונים ממנו. הוא מפרנס את כל העולם. והוא בעצמו אוכל קו חרובים מערב שבת לערב שבת. והוא לא מהרהר אחר הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שאני העשיר הגדול בזכויות וזן את כל העולם, ולי אין מה לאכול בקושי? והוא לא מהרהר. אנשים כאלה הם באים בזרוע, לכן כל ברכותיו התקיימו. היו באים אצלו כל החכמים הגדולים ביותר להתברך, והיה מברך
והיו נושעים. אז זה נקרא אנשי אמונה עבדו, אלה שבאים בכוח מעשיהם. ואמרו גם ויקח את המאכלת. כל מה שישראל אוכלים בעולם הזה אינו אלא בשביל זה. בשעה שלקח אברהם את המאכלת, לשחוט את בנו. המאכלת הזאת בזכותה אנחנו אוכלים עד היום את הפירות האלה ומתקיימים בין כל האומות. בזכות המאכלת. כי באותה שעה לא הרהר אברהם אבינו אחר הקדוש ברוך הוא, שאמר לו כי ביצחק יקרא לך זרע, ואומר לו ועלהו לי לעולה. איך? היה צריך להרהר, אבל אתה אמרת לי שממנו יצא לי זרע, ואם אתה אומר לי לעלות אותו לעולה, כיצד יתקיימו דבריך? לא הרהר אחרי הקדוש ברוך הוא. בזכות זה, מאותה מאכלת, כל מה שישראל אוכלים בעולם הזה, בשביל זה. שזוהי האמונה שהוא לא הרהר. והיה יכול לבוא בכוח מעשיו. בזכור לנו את העקדה, ובזכות העקדה אנחנו זוכים גם כן. וגם תפילת כהן גדול, לא אהניה לגבי דרבי חנינא בן דוסא, כשאמר וחנינא בצער. כהן גדול היה מתפלל בקודש הקודשים, שלא תשמע תפילת עוברי דרכים לפני הקדוש ברוך הוא לעצור את הגשם. וחנינא בן דוסא לא הועילה התפילה של הכהן הגדול, שזה המדרגה הכי גבוהה בישראל, לא הועילה. כשרבי חנינא בן דוסא היה בדרך, ואין שם סככות בזמנם, מי שהולך בדרך זה הכל פתוח. כשיורד גשם יש בוץ ומטרות עוז, ואי אפשר, אתה יכול למות מרוב מה שתספוג גשמים. והוא אומר חנינא בצער, מפסיקים הגשמים. כשהוא מגיע הביתה הוא אומר העולם בצער, חוזרים הגשמים. זאת אומרת הוא בא בכוח, היה לו כוח לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו עם כל התפילה של כהן גדול, אני עכשיו בצער, להפסיק את הגשם. מפסיק. בוודאי שהצער היה בגשם שעצר אותו מדבר מצווה. זאת אומרת, לא נחשוד את רבי חנינא בן דוסא שלצורך עצמו הוא היה עוצר את הגשמים לכלל ישראל, אבל לצורך מצווה. כמו המעשה ברבי פנחס בן יאיר, שהלך לפדות שבויים ולכן גזר על הנהר שיקרע את מימיו. זאת אומרת, הם היו שולטים בטבע ואומרים לטבע מה לעשות, אל תפריע לי עכשיו שאני מקיים מצווה. והטבע נשמע להם. זה נקרא שהם באים בכוח מעשיהם. איזה דרגה. אנשי אמונה אלה עבדו, אלה שבאים בכוח מעשיהם. ומכאן אנחנו מונים צדיקים מדרגה אחר מדרגה ויורדים. גיבורים לעמוד בפרץ. יש כמה אופנים בהגנה והצלה. כפי מדרגת הצדיק וכפי תוקף הדין וחולשתו. גיבורים לעמוד בפרץ, אבל זה תלוי במדרגה של הצדיק, וזה גם תלוי מה יהיה תוקף הדין וחולשתו, כדי להתגבר על הדין. יש שמוסרים נפשם לעמוד בפרץ, באופן כזה, שמוטב שיפגעו החיצים בהם, ולא יפגעו בעם ישראל. כמו שכתוב, מוטב שהחיצים יפגעו בי ולא יפגעו בבני. כמו שהנשר יעיר קינו על גוזליו ירחף, שאם יפגעו, החיצים יפגעו בו ולא בבניו. ובזה הם נותנים את עצמם כופר על הכלל, לכפר על כל הכלל. כמו משה רבנו בחירו, שעמד בפרץ,
ואמר מחני נא מספרך אשר כתבת ונתקיים בו, כמו שכתוב שבפרשת תצווה לא מופיע משה רבנו כלל. זה נקרא גיבורים לעמוד בפרץ. אבל יש כאלה שלא יכולים לעמוד במסירות נפש, הם בעצמם, בגופם ובנפשם, לעמוד בפרץ ולהיות קורבן כפרה בשביל ישראל, אלא דוחים את הגזרות. יש כאלה שהם רק דוחים את הגזרה לפי שעה. כמו שכתוב, יען אשר נכנע אחאב, אז בימיו לא תבוא הגזרה. אחאב עשה תשובה אבל קלה מיראה, לכן הוא רק דחה את הגזרה. או כמו שכתוב ביאשיהו וכו'. זהו שאמרו דוחים את הגזרות. ויש צדיקים כאלה שהם מגינים עלינו מאויבים שעומדים עלינו לכלותנו. בדמיון חומה לפני עיר. וזהו היו לנו לחומה. ומלשון הכתוב חומה היו לנו. וזה דרגה יותר גדולה מהבא אחריו. שהדרגה הבאה אחריו זה מי שמגן עלינו גם מבעל בחירה. ויש זכותו מגן רק מהגזרות היורדות מהשמיים בידי שמיים. כמו כולו שני דרבי, כל השנים שרבי היה חי לא היו נזקקים להתפלל על המטר, תמיד היה שפע. וזהו למחסה ביום זעם, שזה בא מפאת המערכת, דהיינו מלמעלה. וזהו מחסה, כמו מחסה שנתון על ראשו, להגן עליו מן היורד מלמעלה. אז ראינו עד כאן אנשי אמונה עבדו ובאים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם. זועחים אף בלחשם, חמה עצרו בשבעם. זועחים. מה זה הלשון זועחים? כורתים או מחבים. זאת אומרת, כורתים או מחבים אף בלחשם, בתפילה שלהם, בצקון לחשם. אז הם על ידי התפילות שלהם יכולים להחריט ולחבות את האף כנגדנו. חמה עצרו בשבעם. מה זה עצרו? את החמה שצריכה לבוא על ישראל, רחמנא ליצלן, זה שני מלאכים שנקראים אף וחמה, עצרו, מנעו. חמה זה קשה מאף, שהאף נחרט ונכבה לגמרי, לכן נאמר זועחים אף, כורתים את האף לגמרי. אבל חמה עצרו, היא רק נעצרת מבו בדמים. כמו שכתוב בפרק השותפין, מתן בסתר יכפה אף. אף כופה, חמה אינה כופה. וכמו שכתוב, והרבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. לא יעיר כל חמתו משמע מקצת כן יעיר. זאת אומרת, לבלום את החמה לגמרי קשה. אז לכן כתוב, חמה עצרו, מנעו. אבל באף אפשר לכרות לגמרי. וגם זה רק על ידי שבעה גדולה, שהיא גדולה מן הלחש. קודם אמרנו זועחים אף בלחשם, זה פחות מחמה עצרו בשבעם, כי השבעה היא יותר מן הלחש. וזכר דווקא את האף והחמה,
שהם הקשים שבמשחיתים. כמו שנאמר בפסוק, כי יגורתי מפני האף והחמה. וזכרו חכמי האמת שהם 4, והם נזכרים בפסוק, והוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. אלה 4 מחנות של מלאכים קשים. והוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. את זה אנחנו אומרים לפני ערבית. למה? כי כשמתחילה ערבית זה זמן שליטתם של הכוחות האלה, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והוא רחום, שיכפר וכו'. אז מי הם 4? משחית, עוון, אף וחמה. למה אומרים אותם קודם תפילת ערבית? שאז השליטה שלהם. והם המרכבה של הסטרה אחרה, וכנגדם היו הקורבנות קודשי קודשים. היו מביאים קורבן מנחה, עולה, אשם, חטאת, בזמן שבית המקדש היה קיים. אז שימו לב, עולה כנגד עוון, מנחה כנגד משחית, אשם כנגד אף, חטאת כנגד חמה. ועתה שאנחנו אומרים קריאת שמע, אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, נכון? שמע ואחד, כן? שין בהתחלה ודלת בסוף, מה זה? שד. מה נשאר משמע? אחד. מם כנגד משחית, עין כנגד עוון, א' כנגד אף, חטא כנגד חמה. אלה האותיות האמצעיות משניהם, והם נגד השמות אברהם, חנניה, מישאל ועזריה. אברהם מתחיל באלף נגד אף, חנניה כנגד חמה, מישאל כנגד משחית, עזריה כנגד עוון, שהם מסרו עצמם לשרפה על קדושת השם כמו הקורבנות. הקורבנות מנחה, עולה, אשם, חטאת. אז רואים מפה את סודות הדברים הנפלאים שיש בכל דבר ודבר. אחר כך אנחנו אומרים, טרם קראוך עניתם יודעים לעתור ולרצות. יודעים לעתור זה להפך את הדין לרחמים, כעתר הזה שמהפך. מה זה עתר? עתר זה הקלשון. כשלוקחים את הקש, מהפכים מצד לצד עם הקלשון, מכניסים ומהפכים, זה נקרא עתר. לעתור, יודעים לעתור, מה זה לעתור? להפוך את מידת הדין לרחמים כמו העתר. ולפי שלפעמים ירוחם בעינו לרצון המרחם, לכן הוסיף ואמר יודעים לעתור ולרצות, וזו מדרגה גדולה. מה פירוש? פעמים הקדוש ברוך הוא מרחם על בן אדם, עשה עבירות, חזר בתשובה, מודה ועוזב, ירוחם, מרחם, אבל הוא לא רוצה אותו כמו שהיה קודם. הקרבה שהייתה לו לשם לפני החטא לא חוזרת. לרחם, מרחם, אבל תישאר במרחק, אתה לא יכול להתקרב לשם כבר כמו שהיית קודם. הם יודעים לא רק לעתור,
להפך את מידת הדין רחמים, אלא גם לרצות שנחזור נהיה לרצון לפני הקדוש ברוך הוא. לכן הוסיף ואמר לרצות שזוהי מדרגה גדולה. כמו שאמר אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. זה דבר גדול מאוד. כך הצדיקים יודעים לרצות את בוראם, שנאמר שפתי צדיק ידעו רצון. אז אם כן אנחנו רואים את דרגות הצדיקים הלאה. שטרם קראוך אתה כבר עונה להם, בגלל שהם יודעים לעתור ורצות. כאב ריחמת למענם, לא השבות פניהם ריקם. כאב ריחמת לכלל, בעבורם ובזכותם, כמו אבא שמרחם על בניו. לא השבות פניהם ריקם, אפילו בשעה שהם מטריחים אותך. לא השבות פניהם ריקם כמעשה חוני המעגל, שכל פעם היה אומר לקדוש ברוך הוא אני לא זז, מועג עוגה, עמד באמצע בשני בצורת ואמר ריבונו של עולם תוריד גשמים. עד שאתה לא תוריד גשמים אני לא יוצא מהעוגה הזאת שמועג. ירדו מטרות עוז, אמר לא זה מה שביקשתי. ירדו חלשים, אמר גם לא זה. עד שהוריד הקדוש ברוך הוא בדיוק כמו שהוא רוצה. זה נקרא להטריח את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לא משיב את פניהם ריקם. אפילו בשעה שהם מטריחים. כמעשה חוני שאמר לא כך שאלתי. כבן המתחטא לפני אביו עושה רצונו. מרוב עווננו עבדנו. מרוב עווננו עבדנו. נאספו מנו בחטאינו. מלשון הכתוב הצדיק עבד ואין איש שם על לב, באנשי חסד נאספים. זאת אומרת אנשים לא שמים לב שבעוונם ובגללם הצדיקים הולכים ככפרה על הדור במקום שילכו אלפים. יקר בעיני השם אמרת לחסידיו, ירד דודי ללקוט שושנים, והקדוש ברוך הוא לוקח נשמה גדולה אחת בשביל להשאיר את האחרים שמא יחזרו בתשובה. אז זה מרוב עווננו עבדנו, אנחנו האשמים. נאספו מנו בחטאינו. סעו המה למנוחות, עזבו אותנו לאנחות. זאת אומרת, היא למנוחה ואנו להנחה. זאת אומרת, הם הולכים אל מקום טוב, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם, אבל אנחנו נשארים פה עם ההנחות שעתידות לבוא עלינו. ולמה הם סעו למנוחות? שלא יראו בהנחות שלנו, כיוון שאין בכוחם להגן ולהציל מפני תוקף הדין ומרוב העוונות שלנו. פסו גודרי גדר, צומתו משיבי חמה. צומתו זה נחרטו, מן הפסוק צמתו בבור חיי, דהיינו נחרטו בבור חיי. וגודרי גדר אלה עושים יותר מן החיוב, כמו רב בקעה מצא וגדר בה. מקום שהדין לא מבורר, נאמר שבקעה מצא וגדר בה. גינה עושים לגדר, בקעה לא עושים לגדר. אבל אם בא אחד ועושה כביכול גדר, מחליט צריך לעשות גדר לבקעה, זה חידוש, דבר שלא היה. רב מצא בקעה וגדר בה, אז אלה צומתו, נחרטו לצערנו הרב, משיבי חמה, אלה שיכלו להשיב את החמה מעלינו, וקמים בפרץ עין, אלה שיכולים לעמוד בפרץ עין, והיה בכוחם להשיב חמה, כמו פנחס,
שלא היה חייב למסור את נפשו להרוג את זמרי. ומה כתוב בו? והשיב את חמתי. זה היה כוחו של הצדיק פנחס. קמים בפרץ, אין, לעמוד בפרץ. אין לנו כבר אנשים כאלה שיכולים לעשות למעלה מן החיוב שלהם כדי להציל את עם ישראל. ראויים לרצותך, לרצותך אפסו. זאת אומרת, אין לנו כבר כאלה שיכולים לרצות את הקדוש ברוך הוא. איי איי איי, אז לכן שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו, אין לנו מי שיושיע אותנו מהצדיקים הגדולים שהיו לנו בכל הדורות. מה עושים? שבנו אליך בבושת פנינו, לשחרך אל בעת צרותינו. ואז פונים לקדוש ברוך הוא ב13 מידות של רחמים. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות. בכל ההמשך ידוע, בהמשך יבוא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשו הקדוש ברוך הוא